תנו לי, אני מספר לכם עכשיו סיפור באחריות, מי ששומע עד הסוף את הסיפור הזה ומתחיל ליישם רק את הלקח של הסיפור, הוא מסודר בראש השנה, ולא רק לראש השנה, הוא מסודר לכל השנה כולה. באמת, סיפור כזה מספרת אותו, זה סיפור אמיתי מכלי ראשון, סיפרת אותו מישהי שהייתה ילדה פעם, היום מבוגרת, גברת בשם יוכבד בורשטיין, שהיא אומרת שהיא הייתה בקמפ, באיזשהו מקום בארצות הברית, ובקמפ באים לבקר, יש יום הורים. אז הגיעו לבקר אותה, אבא שלה, מלווה בסבא שלה, איזה כיף, באו לבקר, ביקור משפחתי, והם מטיילים איתה שם בנאות דשא, יש שם הרבה ירוק והרבה אגמים וכל מיני עניינים, ותענוג. פתאום הם רואים איזשהו מישהו מבוגר בא ממולם, והסבא עושה לו ככה שלום. אז הילדה הנכדה, יוכבד, שואלת, סבא, מה אתה מכיר אותה? יש פה מישהו שאתה מכיר וזה? אז הוא אומר לה, כן, הוא היה פעם חבר הכי טוב שלי. אז הילדה שואלת אותו, נו, סבא, חבר הכי טוב, אז למה עשית לו ככה שלום ככה? כמה זמן לא התראיתם? הוא אומר לה, המון המון שנים לא ראיתי אותו. היא אומרת לו, אז הייתם צריכים לרוץ ולחבק אותו, החבר הכי טוב שלך? אז הוא אומר לה, זה סיפור ארוך, אבל ילדות לא מוכנות לוותר כל כך בקלות. אז היא ביקשה לדעת הסבר יוכבת, מדוע סבא לא מחבק, הוא ורץ על החבר שלו. אז הסבא לא רצה לספר, אבל איך אומרים, אפילו עליו לך. אז הוא אומר לה, תראי, את יודעת שאנחנו במקור מרומניה. עכשיו, אבא שלי עליו השלום, הוא אומר, הסבא, קלט את הקטע עם הנאצים, וראה שהם הולכים להיכנס ולהרע פה את הכל, לכל היהודים. אז הוא הכין מאוד מועד, הוא הלך ורכש ויזות, לכל אחד מבני המשפחה שיוכל לנסוע. והיה לי חבר טוב, שסיפרתי לו שאנחנו עוד מעט נוסעים, כי אבא שלי קנה את הוויזות. יום הגיע יום הנסיעה שלנו. ואבא שלי בא, פותח את המגירה בסלון איפה שהוא שם את כל הוויזות, ו... אומר, באותו רגע אני ידעתי שהיחיד שסיפרתי לו זה החבר שלי. רצתי אל הבית שלו, והתברר שהוא וכל משפחתו נסעו לארצות הברית. עם הוויזות שלנו. הסיפור עוד לא נגמר. הנאצים נכנסו ושחטו את כל המשפחה שלי. אחד לא נשאר חי, אני הנצר היחידי שנשארתי בכל המשפחה. הסבא מדבר. כן, הסבא מספר. עכשיו, זה החבר, כאילו שהיה. עכשיו, אז השאלה של... קודם כל, הבת הזאת הייתה בהלם. הבת יוכבת על איזה שאלה. ואז השאלה שלה התהפכה. כאילו, איך... סבא, אם לא להגיד לו, למה בכלל... איך נתת לו בכלל לעבור לבן אדם כזה על ידך? אז הוא אומר לה, את מכירה אותי כבן אדם מריר? אז היא אומרת לו, לא. היא אומרת, נכון, אני לא בן אדם מריר, אני דווקא כל החיים מנסה להקרין צחוק ושמחה לכל האנשים מסביבי. היא אומרת לו, נכון. ואת יודעת למה זה? מכיוון שאני החלטתי למחול לחבר שלי, לא להקפיד עליו. וואו. כי אם אני הייתי מקפיד עליו, הייתי הופך לאדם עצבני ומתוסכל, ולא הייתי יכול לנהל משפחה כמו שניהלתי עד היום. לכן אני החלטתי שלדון אותו לקו זכות, שבמלחמה הרבה מאוד אנשים עשו כל מיני דברים שהם לא מוסריים, כי המלחמה מביאה את הבן אדם לסיטואציות כאלה, ומילא לא יצא לי שום דבר מלהקפיד עליו, אז החלטתי להעביר הלאה. אז אומנם אנחנו לא חברים טובים, לא מתחבקים, אבל... מניעים את הראש. מניע הנעת ראש. ותדעו לכם שהדבר הזה הוא מגובה בגמרא גם כן, כתוב שם, כל המעביר על מידותיו, מוחלים לו על כל עוונותיו.